הנושא הזה, אבל האם יש אזעקה? אזעקה, אז בואו נתפנה אליו יחד. כל העובדים נדרשים לרדת במהירות למקלט אשר במקומת החלקה. This is a security announcement. All personnel are required to move to the secured shelter located on the ground floor. זוהי הודעת ביטחון. כל העובדים נדרשים לרדת במהירות למקלט אשר מקומת הקרקע. אנחנו ממושמעים. כן, אנחנו לא שותים. זה קרוב ללב, זה טוב.